מקליטה. יש לי דוח ואני רוצה לשמור אותו. השמירה בכל תוכנות אופיס היא אותה שמירה. אני לוחצת על קובץ ושמור. אני רוצה לפתוח לי בתוך דוקיומנטס, בתוך מסמכים, תיקייה חדשה. אני לוחצת על ניו פולדר, תיקייה חדשה, ונותנת לה שם. קורס מחשבים, מרכז צעירים. בסדר? פותחת באמצעות שני קליקים, וכרגע אני נמצאת בתוך דוקיומנטס, מסמכים, קורס מחשבים, מרכז צעירים. המיקום נמצא לי. עכשיו אני צריכה לבחור שם לקובץ. מוחקת את חוברת אחת, אני לא מוחקת, אני רק מסמנת, וכבר אני יכולה להקליד על. אני מקלידה דוח שעות עבודה, אורלי. בסדר? Enter לאישור פעולה או שמור. איך אני בטוחה שהקובץ שלי נשמר? שימו לב למעלה בשורה הכחולה. השם שבחרתי התקבל. בסדר? הוא לא חוברת אחת, שחוברת אחת זה שם ברירת המחדל, אלא דוח שעות עבודה אורלי. עכשיו אני יודעת שהוא שמור. מפעם לפעם, תלוי בהגדרות שלו, כל כמה דקות הוא שומר מעצמו את השינויים. אבל עכשיו, אם עשיתי איזשהו שינוי מטורף ואני רוצה לשמור אותו, אני רק צריכה לשמור על כפתור, ללחוץ על כפתור שמור, או לחילופין קיצור מקלדת, קונטרול ו-S, save. נגיד ובטעות עמדתי על הדוח שלי ומחקתי אותו בדיליט. אוי ואבוי, לא קרה כלום. ביטול פעולה אחרונה, קונטרול Z מבטל את הפעולה האחרונה שעשיתי. קונטרול Z קיצור מקלדת, או לחילופין הכפתור הזה. בסדר? ליד שמור, ביטול פעולה אחרונה. לא חשוב מה עשיתי, אם סימנתי הכל ומחקתי ופתאום אין לי כלום, קליק, ביטול פעולה אחרונה. אני יכולה ללחוץ עליו כמה פעמים והוא מבטל את הפעולה האחרונה שעשיתי אחת אחרי השנייה.